אחים יקורים כמו כל שבוע, רעיון קצר על פרשס השבוע. הסיפור של יוסף ואחוב בפרשס וייגש בא לכלל השלמה ושיא. כאשר שוב ושוב יוסף מקשה על האחים שלו, מייסר אותם. מתי יוסף כבר לא יכול להתאפק? ולא יכול יוסף להסעפק לכל הנצבים? ויתנז כולו בבכי ויואי מיוסף אל אחיו אני יוסף. מתי זה קרה? כאשר יהודו עומד לפניו ואומר כי אבדכו אורה וסנאר מימו אבי לאמור. אמרו יבייני הלכו וחטוסו לי אוה כל היומן ועתו ישבנו אבדכו תחת סנאר. אז יוסף כבר לא יכול להתאפק. רבים שואלים איך יוסף יכול היה להתל, לצער, להכאיב, כל כך ליחיו? וליען כאיב שוב ושוב, בניומן כבר ניצב לפניו, ומדרך הביתה. ועוד פעם, הגביע שהטמינו אצל בניומן. למה? מה העניין? הלא ברור כשמש, שמשהו מתחולל כאן. כאשר אנחנו שואלים שאלות על האוויס, זה לא שיש לנו קושיות, אין קושיות על האוויס, אלא כדי ללמוד. דרך חיים ודרך חס מוסר. כך למדונו חז"ל, כך למדונו, כל גדול ליד דיוריס. וצריך לדבר מאוד בזהירות. אני רוצה להביא דוגמה. שואל אור עם הקודש, למה יוסף לא הודיע ליענקו ואבינו כל השנים האלה שהוא חי? היה בידו, היה משנה למלך מצרים. היה שולח שליח מיוחד להרגיע את יענקו ולומר, אני חי, כך שואל אור החיים. אור החיים אומר שהוא לא רצה לבזות את איכיו ולגרוע להם בושת פנים ועלבון שאין כמותו. מי אני לשאול? ולפקפק בדברי אורחיים שהיה קיידיש הקודשי. אורחיים היה מן האחרונים אבל היה לו מעמד מיוחד. בימיו של הדברי חיים היה פולמוס גדול עם הל"ד הארדקי. לא יודע איפה זה היה, אבל יש תשובה בדברי חיים על מלמד הארדקי שפקפק עם האורחיים נכתב ברוח הקיידיש. לא פקפק בי"ג איקרים, לא אמר דברי הפקורסות והדברי חיים אומר שיש לפטר אותו מיד, הוא לא יכול ללמד ילדים, מי שיכול לפקפק בקידושו סויטר של אור החיים ולפקפק עם דבריו נכתבו ברוח הקודש, לא יכול ללמד. באותה תשובה רואים גם את החמלה של הדברי חיים, אבל הוא כותב שצריך לדאוג לו לפרנס, חס וחלילה לא לקפח את פרנסתו. אז הדברי חיים היה רב, סאן זה רוב, אולי חידוש יותר גדול, אותה שאלה נשאלה למערם אש, אני נין ונכד של מהרם אש, היה גדול תלמידי אחסם סויפה. איך אני יודע שהיה גדול תלמידי אחסם סויפה? הרי לכסם סויפה היו מאות תלמידים גדולי ישראל, ביניהם הכסף סויפה, מערם שיק, מי לא? כסף סויפה בהספד על המערם אש, הוא זה שאומר שהיה גדול תלמידי אחסם סויפה. אבל היה מגדולי אשכנז, לא היה חוסי. ואותה שאלה נשאלה לפניו, ‫ובתשובה סמרי אש גם הוא פוסק, הוא לא יכול להיות מלמד. אני מלמד, אני מלמד דרדקה, אני לא רוצה שיפטרו אותי, אז אני לא חס וחלילה מפקפק, אבל ככה היא דרקה שוטרו, ובעיניי זה נראה תירוץ קצת תמוה. על מי צריך לחוס יותר? על האחים, שלפי פשטס הדבור הם פשעו, כלפי ינקב, או על ינקב אבינו, ‫יענקב איש צדיק, תומים, טומים, וסן, בחיר שבאובויס, והוא יושב בסקוי וטניסו, ממין לאסנוכם, אז אולי לכוי לצליח לחוס יותר על ינקו ובינו מאשר על האחים. פנו שהראש על אותו הרש שיש תחת ידינו, ואני תמיד מתפעל מפשטותם ויושרם של הראשונים. הראש, גם הוא שואל את השאלה הזו, והראש אומר, יוסף הצדק יודע. שמיאנקב הובינו ישמע מה שעשו השבותים, הצער שלו יהיה יותר גדול מאשר האבל על מותו של יוסף. דברים מדהימים. וכל כך מתיישבים על הלב. יוסף מכיר את אביו הגדום, ויוסף חושב, ומיאנקוב הובינו ישמע. מה השבותים עשו לי ליוסף, הצער שלו יהיה שבעתיים מאשר האבל על מותו של יוסף. אז הראש אומר קצת בסגנון אחר. מה זה קשור לענייננו? השאלה היא שאלה גדולה, אבל רק כדי ללמוד מוסר, למה יוסף מתעלל באחיו? ליבי יוהימלי, ליבי יוהימלי. יוסף יודע שצריך לך פירבון. כי מה שקורה באובויס אקדושם ובשבות אמקדושם יש לו השלכה על כל האוסיד של כלל ישראל. המקבולים גילו שהסרס הרוגי מלכס היו כפרה על מחירס יוסף. יוסף יודע שהחובה שלו להביא לתיקון, לתיקון של החטא. זה נוגע לכל העתיד של כלל יסוד, זה לא רק עניין אישי בין אח לשאר האחים שלו. זה משליך על כל האוסית של כלל יסוד. ויוסף, עם כל הכאב, כל הכאב התהומי להתעלל באחיו ולראות את צערם, יודע. הוא חייב להגיע לנקודה של כפורס עבין. מה הנקודה הזו? בפרשס מקייץ, כאשר האחים יושבים בינם לבין עצמם ועושים חשבון הנפש, ויאמרו איש אל אוכיו, אבל השם הם אנחנו על אחינו, אשר ראינו בצורס הסנפשוי בהסחננו אלינו ולא שמענו, אל קים בוא עלינו הצורו או הם אומרים, השם הם אנחנו, למה? הוא התחנן ולא שמענו. האם זה החטא? החטא הוא שמכרו אותו. זרקו לתוך בור מול הנחוש המקרבים, מכרו אותו לאוכלס ישמעאלם, לארץ זרה. לא. זאת החטא. אבל מה שורש העניין? לא ראינו בצורס נפשוי באסכנא נוי אלינו. איך אטמנו את הלב. האטימות הזאת, חוסר ההקשבה, הוא התחנן, הוא בכה. אטמנו את הלב, אטמנו את אוזנינו, לא רצינו לשמוע. אשם אם אנחנו הלכינו, אשם אם אנחנו הלכינו, אשר ראינו בצור הסנף שוי נויה ילינו, ולא שמענו. יוסף מחכה. הוא רוצה לראות שהם דואגים מזה לזה, שהם כואבים זה את כאבו של זה. הוא מחכה, מתאזר בסבלנות. ומתי הוא כבר לא יכול להתאפק? כאשר יהודה אומר, כי אב דחו אור אבס אני ערב, אני התחייבתי. תחושת הערבות, כל יסוע לריב מזה בזה. ולא רק כי אב עורב הסנאר, ישבנו אב דחו תחס אני רוצה לסבול את הסבל של אחי, קח אותי לעבד ותשחרר אותו. אז יוסף יודע, כופר עוון, זה התיקון. כנגד האטימות של לא ראינו בצורס נפשוי בשכננוי אלינו. יוסף סוף כל סוף שומע כי אב דכו אורה ושנער, ישבנו אב תחס הנער, והנער יעלה אל אביו. אז יוסף כבר לא יכול להתאפק. הוא חיכה לשמוע את המילים האלה. אחים יקורים. אנחנו שוב ניצבים בפני המגפה בכל עוזה. מאז פרוץ המגפה אמרתי שוב ושוב, הלוואי שאני אתבדה, הלוואי שאני אטעה. לפני חודש הבעתי חשש. זה עדיין לא נגמר. כשראיתי שיותר ויותר אנשים מזלזלים, הבעתי חשש. מפני גל שלישי. את אה, אשר יגורנו בו. השבוע נפטרו רבים. כל יהודי יקר, כל יהודי יקר, כל נשמה יהודית יקרה, אבל מטבע הדברים, שכאשר מדובר באנשים קרובים אלינו, מרגישים יותר את הכאב. השבוע נפטרו כמה וכמה תלמידי חכמים, אנשי חסד, נפשות יקרות, מהמחנה שלנו, לא שלהם. יש ראשי שיבס שחולים מאוד, ועדיין לא ראינו בצור הסנף שם, בשכנא נעמלינו, ועדיין יש מי שמזלזל. האטימות הזאת קשה, ואני תמה, ואני תמה, ואני בוש. איך קורה לנו שאנחנו לא רואים את כאבם ואת זעקתם ואת שוועתם של משפחות רבות ושל אנשים חולים. אז ברוך השם התחילו לחסן. אני התחסנתי השבוע ואמרתי שיעור שבו הבעתי בכל התוקף את דעתי שצריך להתחסן. קשה להשביע את רצון כולם. יש מי שכועס למה אני אומר שצריך להתחסן והיו כאלה שבאו בביקורת עליי למה לא אמרתי שחובה להתחסן הסיבה שלא אמרתי שחובה להתחסן זה משום שההלכה היא נר לרגליי אני לא רואה, אני לא אומר מה שבא לי לומר אני אומר מה שאני חושב שהבסיוסף היה אומר והרעש בו היה אומר וגדול הדורס היו אומרים הסיבה שלא אמרתי שחובה להתחסן זה משום שאני לא חושב שאפשר לומר פסק הלוחש שחובה להתחסן. די בכך שאומר שצריך להתחסן, שיש להתחסן. אומר, כל אני לא אמר, כל אני לא אמר שחובה להתחסן. אני לא חושב שאני יכול לומר שיש בזה חובה. מי שרוצה להסתתר מאחורי המסכה שלו ולהתבודד בביתו? כדי שלא ידבק ולא ידביק אחרים. אני יודע שמסכה זה לא מאה אחוז. אני יודע, לא צריך ללמד אותי. רבים מחובשי המסכות גם הם חלו. ואף על פי כן, לא אוכל לומר שחובה. אבל אנחנו יהודים ירי שמיים. מה, אנחנו עושים רק מה שחובה לעשות? לא עושים מה שראוי לעשות? צריך להתחסן. בארץ קודשנו כבר התחסנו השבוע 150 אלף איש ואף אחד לא נפטר, אף אחד לא חלה. אין בזה שום סיכון משמעותי, לא מיידי ולא לטווח ארוך. ויש בזה הצולש נפוש, ישראל בוטי. השם המנחנו הלכינו, ראינו בצולש נפש ובשכננו יעלינו ולא שמענו. צריך לפקוח עיניים, לפתוח אוזניים ולפתוח לבבות. אנשים מתים, אנשים חולים, ואפשר למנוע זאת. כאשר יוסף שומע את יהודו, אומר, כי אב דחו אורה ושנא, ישבנו אב דחו תחת שנא, שהאחים שוב מרגישים ערב עם זה לזה. אז הוא אומר, אני יוסף, האויד עובי חי. שהקדוש ברוך הוא ימנע מגיפו מן שכל אחד ישתדל כמיטב יכולתו להתפלל איש אל רעהו, איש אסר רעהו יעזור <תגר> אליו ולא אוכב יואים החזק, ולנהוג בדרך למנוע משחס ומגיפה. לחבוש מסכות, לשמוע מרחקים וללכת להתחסן, והקודש ברוך ירחם עלינו ונשמע רק בסויריסטו ובשישועס ונחומיס ונזכה לביעס גויל צדק במהירו יומנו אומן הגודשה שבת שלום לכולם.